משנה א', המניח את הקד ברשות הרבים, ובא אחר ונתקל בה, ושברה פטור, ומוזג בה, בא לחבית, חייב בנסקו. נשברה קדו ברשות הרבים, והוחלק אחד במים, או שלקה בחרסיה, חייב. רבי יהודה אומר, במתכוון חייב, ואינו מתכוון פטור. ביאור משנה א', המניח את הקד ברשות הרבים, כגון שהיה עייף והניח את קדו שם כדי להינפש, ובא אחר ונתקל בה ושברה, ועבר אדם ונכשל בקד ושבר אותה, פטור הנתקל מלשלם, כפי שאין דרך בני אדם להתבונן בדרכים כשהם מהלכים, מרוב מחשבותיהם ותרדות ענייניהם. והיה לו לבעל הקד לשמור קדו שלא ייכשל בה אדם. ואם הוזג בה הנתקל, כגון שעל ידי שנכשל בקד, נפל ונפצע, או שהוזק על ידי שברי הקד, בעל החבית, כלומר בעל הקד, שכן בלשון המשנה היינו קד, היינו חבית, חייב בנסקו, ואפילו הפקיר את הקד, שהמפיר נזקיו במקום שאין לו רשות לעשותם מתחילה, חייב כאילו לא הפקירם, ואף על פי שהחיוב הוא מדין בור, והרי בנסקי בור נאמר ונפל שמה שור, ודרשו שור ולא אדם, לא נאמר כן אלא לעניין מיטה, שאם נפל לתוכו אדם ומת, בעל הבור פטור מכופר, אבל אם הוזק בו אדם, הרי הוא חייב. נשברה קדו ברשות הרבים, כגון שנתקל בעל הקד, ונפלה ממנו קדו, שהייתה מלאה מים, ונשברה, והוחלק אחד במים, במי הקד שנשפחו, ונפל, והוזק, או שלקה בחרסיה, שנפצע בחרסי הקד שנשברה, חייב בעל הקד בנזקו, ואף על פי שבעל הקד נתקל, סובר התנא שנתקל פושעו. כלומר, הועיל ונתקל בעל הקד מחוסר זהירות ולא מחמת תקלה, הרי זו פשיעה ולא אונס. נלקח חייב. רבי יהודה אומר במתכוון, אם נתכוון בעל הקד לזכות בחרסים ובמים לאחר שנשברה קדו, חייב בנזקיהם כדין בורו ברשות הרבים. בעינו מתכוון, ואם לא נתכוון לזכות בהם הועיל ואנוסו, שכן לדעת רבי יהודה נתקל, לאף פושע הוא הרי החרסים והמים הפקר שלאחר נפילת אונס, וכאילו לא היו מעולם שלו. ילקח פטור על נזקיהם. ברם לדעת תנא קמא, הסובר נתקל פושעו, אף על פי שהפקיר את החרסים והמים, מכל מקום חייב, שהמפקיר נזקיו לאחר נפילת, פשיעה חייב. משנה ב', השופך מים ברשות הרבים, והוזק בהן אחר, חייב בנסקו, המצניע את הקוץ ואת הסכוכית, והגודר גדרו בקוצים, וגדר שנפל לרשות הרבים, והוסקו בהן אחרים, חייב בנסקן. ביאור משנה ב', השופך מים ברשות הרבים, אפילו בזמן שרשאי לעשות כן, כגון בימות הגשמים, שמותר לשפוך מים ברשות הרבים, והוזק בהן אחר, כגון שהוחלק במים ונפל, חייב בנסקו, מדין נסקי בור, המצניע את הקוץ ואת הזכוכית ברשות הרבים, ולא הצניעם כראוי שלא יזיקו, והגודר את גדרו בקוצים, ובלטו לצד רשות הרבים, וגדר שנפל לרשות הרבים ולא הפקירו, וכגון שהיה לו פנאי לפנותו ולא פינאו, והוזקו בהן אחרים, בקוץ או בזכוכית או בקוצים, או במפולת הגדר, חייב בנסקן, ברם הגודר את גדרו בקוצים ומצמצם אותם בתוך שלו,
אם הוזק בהם אחר פטור שאין דרך בני אדם להתחכך בקטלים. משנה ג' המוציא את תבנו ואת קשו לרשות הרבים לזבלים והוזק בהן אחר חייב בנזקו וכל הקודם בהן זכה. רבן שמעון בן גמליאל אומר כל המקלקלים ברשות הרבים והזיקו חייבים לשלם וכל הקודם בהן זכה. ההופך את הגלל ברשות הרבים והוזק בהן אחר חייב בנזקו. ביאור משנה ג' המוציא את תבנו ואת קשו לרשות הרבים לזבלים שירכיבו התבן והקש ויעשו זבל לזבל את השדות והוזק בהן אחר כגון שהחליק בו חייב בנזקו כדין בורו שהזיק וכל הקודם בהן הבא ונוטל אותם זכה שכנסו חכמים והפקירו את תבנו ואת קשו כדי שלא יניחם ברשות הרבים ואף על פי שהם כהפקר מכל מקום אם הוזק בהם אדם או בהמה הרי המוציא חייב לשלם שהמפקיר נזקיו שלא באונס חייב. רבן שמעון בן גמליאל אומר כל המקלקלים ברשות הרבים ואפילו עושים ברשות כגון בשעת הוצאת זבלים לרשות הרבים כמו ששנו בביתה בשעת הוצאת זבלים אדם מוציא זבלו לרשות הרבים וצוברו כל 30 יום כדי שיהיה נישוף ברגלי אדם וברגלי בהמה שעל מנת כן הנחיל יהושע את הארץ והזיקו מכל מקום אם הזיקו חייבים לשלם מה שהזיקו וכל הקודם בהן זכה. בתוספות מבואר שפסקה זו אינה מוסבה על מה שמבואר לאל אפילו עושים ברשות שהרי אם עושים ברשות אין מקום לקונסם אלא דין אחר הוא פירושו וכל הקודם בהן בזמן שמונחים ברשות הרבים שלא ברשות כגון לאחר 30 יום זכה בהן שכנסו חכמים כדי שלא יקלקלו ברשות הרבים. ההופך את הגלל צועת הבקר ברשות הרבים שהגלל הוא הפקר וזה הופך אותו כדי לזכות בו והוזק בהן אחר חייב בנזקו שהועיל ונתכוון לזכות בו הרי הוא שלו וחייב בנזקו. משנה ד' שני קדרים שהיו מהלכים זה אחר זה ונתקל הראשון ונפל ונתקל השני בראשון הראשון חייב בנזקי השני. ביאור משנה ד' שני קדרים עושים גדרות של חרס שהיו מהלכים זה אחר זה בדרך ונתקל הראשון ונפל ונתקל השני בראשון והוזק הראשון חייב בנזקי השני. בגמרא מבואר שמדובר כאן בכגון שהראשון יכול היה לקום קודם שנתקל בו השני, וכיוון שלא קם, הרי מחמת פשיעתו נתקל בו חברו. אל כך חייב הוא בנזקיו. אבל אם לא היה יכול לקום פטור שהרי נתקל, וההלכה היא שנתקל אינו פושע אלא אנוס. ואף על פי שיכול היה להזהיר את השני מכל מקום פטור לפי שטרוד היה בנפשו. ויש דעה בגמרא שאם יכול היה להזהיר אף על פי שלא היה יכול לקום הרי הוא חייב. בכל מקום אינו חייב אלא כשהוזק גופו של שני אבל אם הוזקו כליו פטור שאין החיוב כאן אלא משום נזקי בור שכל תקלה תולדת בורי ואין אדם חייב על הכלים בבור. משנה ד' זה בחביתו וזה בא בקורתו נשברה קדו של זה בקורתו של זה פטור שלזה רשות להלך ולזה רשות להלך היה בעל הקורה ראשון ובעל החבית אחרון נשברה החבית בקורה פטור בעל הקורה ואם עמד בעל הקורה חייב ואם אמר לבעל החבית עמוד פטור
היה בעל החבית ראשון ובעל הקורה אחרון, נשברה החבית בקורה חייב, ואם עמד בעל החבית פטור, ואם אמר לבעל הקורה עמוד חייב, וכן זה בא בנרו וזה בפשתנו. ביאור משנה ה', זה בא בחביתו וזה בא בקורתו. היה אחד נושא חבית, ובא אחר כנגדו שהוא נושא קורה, ופגעו זה בזה. נשברה כדו של זה בקורתו של זה, כד וחבית אינוח, פטור בעל הקורה שלזה רשות להלך ולזה רשות להלך, שלשניהם רשות להלך ברשות הרבים. והיה לו לבעל החבית להיזהר שלא יוזק בקורה. היה בעל הקורה ראשון ובעל החבית אחרון, שהיו מהלכים זה אחר זה, נשברה החבית בקורה, פטור בעל הקורה שהיה לו לבעל החבית להיזהר שלא יתקרב לקורה שלפניו. ואם עמד בעל הקורה, כגון שעמד לנוח מכובד מסעו, ובעל החבית לא הרגיש בעמידתו, והמשיך בדרכו ונשברה חביתו בקורתו של זה, חייב בעל הקורה לשלם, שהיה לו להזהיר את בעל החבית המהלך אחריו, שיעמוד אף הוא, וכיוון שלא הזהירו, הרי זה כאילו הזיקו בידיים. ואם אמר לבעל החבית עמוד, שזהירו בעל הקורה בעוד מועד שיעמוד, פטור מלשלם נזק החבית. בגמרא מבואר שאם עמד בעל הקורה לתקן מסעו עליו, הועיל וכך דרכם של נושאי מסע, היה לו לבעל החבית להרגיש בכך, לפיכך פטור בעל הקורה בנזקי החבית, ואפילו לא הזירו שימות מפני שהוא טעות בדרכו. היה בעל החבית ראשון ובעל הקורה אחרון, נשברה החבית בקורה חייב, שלעולם על האחרון להיזהר שלא יתקרב לראשון ולא יפגע בו, וכיוון שלא נזהר הרי זה כאילו הזיקו בידיים בכוונה. ואם עמד בעל החבית לנוח, פטור בעל הקורה, לפי שלא הרגיש בעמידתו, וזה לא הזהירו שיעמוד. ואם אמר לבעל הקורה עמוד שזירו בעוד מועד שיעמוד, חייב בעל הקורה, אם עמד בעל החבית לתקן מסעו, אף על פי שלא יזיר לבעל הקורה, הרי הוא חייב. וכן זה בא בנרו וזה בפשתנו, ונשרפה פשתנו של זה בנרו של זה, דינם כדין זה בא מחביתו וזה בא בקורתו, ואין אומרים שהועיל והזק זה מצוי על בעל הנר להיזהר ביותר, או להפך על בעל הפשטן להיזהר ביותר, אלא לעולם המהלך אחרון צריך להיזהר, ובלבד שהראשון לא יעמוד פתאום מבלי להזהירו. משנה ו', שניים שהיו מהלכים ברשות הרבים, אחד רץ ואחד מהלך, או שהיו שניהם רצים והזיקו זה את זה, שניהם פטורין. ביאור משנה ו', שניים שהיו מהלכים ברשות הרבים, זה כנגד זה, אחד רץ ואחד מהלך, או שהיו שניהם רצים והזיקו זה את זה, כלומר שהוזקו זה בזה שלא בכוונה, שניהם פטורין, שכל אחד גרם לעצמו חבלה זו. ויש מפרשים משנתנו כפשוטה, שאפילו הזיקו זה את זה ממש, אלא שלא התכוונו להזיק. הועיל ושניהם עשו מעשה, הרי הם פטורים. בגמרא מבואר שמה ששנינו במשנתנו, אחד רץ ואחד מהלך, היינו דווקא בערבי שבתות וימים טובים, שאף הרץ רץ ברשות, שמן הסתם רץ להכין צורכי שבת, או שמדובר בערב שבת בין השמשות, ואפילו כשהוא רץ לשאר עסקיו, הרי הוא רץ ברשות שממהר הוא לגמור עסקיו מחמת כניסת השבת. אם כך אף הרץ פטור בנזקו של המהלך, אבל בשאר ימות השנה הרץ חייב, הועיל והוא שינה. ברמים שניהם רצים והוזקו זה בזה, אפילו בשאר ימות השנה שניהם פטורים, הועיל ושניהם שינו. משנה ז', המבקע ברשות היחיד והזיק ברשות הרבים,
ברשות הרבים בהזיק ברשות היחיד, ברשות היחיד בהזיק ברשות היחיד אחר, חייב. ביאור משנה זין. המבקע עצים ברשות היחיד שלו, כגון בחצרו, אף על פי שברשות מבקע שם, והזיק ברשות הרבים, שניתזה בקעת לרשות הרבים והזיקה שם, לרשות הרבים או שהיה מבקע ברשות הרבים, והזיק ברשות היחיד של אחרים, אף על פי שאין רבים מצויים שם, ברשות היחיד, או שהיה מבקע ברשות היחיד שלו, והזיק ברשות היחיד אחר של אחרים, אף על פי שבכגון זה היה מבקע ברשות, ואף אין רבים מצויים במקום הנזק, ולא עלה על דעתו שיזיק במעשר זה, בכל אלו חייב לשלם בעד הנזק, לפי שאדם מועד לעולם, והיה לו לעלות על דעתו שעלול הוא להזיק על ידי בקעות שינתזו, ולעשות מעשהו תוך זהירות יתרה. משנחת, שני שברים תמים שחבלו זה את זה, משלמים במותר חצי נזק, שניהם מועדים, משלמים במותר נזק שלם, אחד תם ואחד מועד, מועד בתם משלם במותר נזק שלם, תם במועד משלם במותר נזק חצי נזק, וכן שני אנשים שחבלו זה בזה משלמים במותר נזק שלם, אדם במועד ומועד באדם משלם במותר נזק שלם, אדם בתם ותם באדם, אדם בתם משלם במותר נזק שלם, תם באדם משלם במותר חצי נזק. רבי עקיבא אומר, אף תם שחבל באדם משלם במותר נזק שלם. ביאור משנה ח' שני שברים תמים שחבלו זה את זה, כגון שורו של ראובן ושורו של שמעון, הזיקו זה את זה, ושניהם היו תמים, משלמים במותר, במה שהזיק אחד את חברו, יותר ממה שחברו הזיק אותו, חצי נזק, כלומר במחצית ההפרש שבין ערך נזקיהם. כגון אם הזיק שורו של ראובן את שורו של שמעון ב-100 זוז, ושורו של שמעון הזיק את שורו של ראובן ב-40 זוז, משלם ראובן לשמעון 30 זוז, שהם מחצית המותר. הואיל ואין אתה משלם אלא חצי נזק, שניהם מועדים, היו שניהם, שני השברים שחבלו זה את זה מועדים, משלמים במותר נזק שלם, את ההפרש כולו שבין נזקיהם, אנו ראובן משלם לשמעון 60 זוז, שהם המותר כולו, הועיל ומועד משלם נזק שלם. אחד תם ואחד מועד, היה שור אחד תם, ושור אחד מועד, מועד בתם. אם הזיק המועד את התם, יותר ממה שהתם הזיק אותו, כגון ששורו של ראובן היה מועד, ושורו של שמעון היה תם, ונמצא שהזיק המועד את התם ב-100 זוז, והתם את המועד ב-40 זוז, משלם במותר נזק שלם. חייב ראובן לשלם את ההפרש כולו שבין נזקיהם, היינו 60 זוז, 100 פחות 40. תם במועד, אם הזיק התם את המועד יותר, כגון שורו של ראובן היה תם, ושורו של שמעון מועד, משלם במותר חצי נזק, חייב ראובן לשלם לשמעון את מחצית ההפרש, היינו 30 זוז. כך מפרש הראש את משנתנו, ולפי פירוש זה לשון במותר משמעו במותר החבלה, ובא משנה להשמיענו שאף על פי שחיוב תשלומו של התם בפני עצמו אינו אלא חצי נזק, מכל מקום כשתם או מועד הזיקו זה את זה כאחד, משלמים נזק שלם או חצי נזק. במותר החבלות, היינו בהפרש שבין ערכם של נזקי התם והמועד, ולא בהפרש שבין חיובי תשלומיהם, אבל הרמב״ם מפרש במותר חיוב התשלומים, שכן לדעתו אם שורו של ראובן היה מועד ושורו של שמעון היה תם, היינו שהזיק המועד את התם ב-100 זוז והתם את המועד ב-40 זוז,
משלם ראובן לשמעון 80 זוז, וזהו ששנינו במשנתנו מועד בתם משלם במותר נזק שלם. כלומר ראובן בעל המועד משלם לשמעון נזק שלם בניקוי חצי הנזק שמגיע לו משמעון, היינו 100 פחות 20. ואם שורו של ראובן היה תם ושורו של שמעון היה מועד, אנו שהזיק התם את המועד ב-100 זוז והמועד את התם ב-40 זוז, משלם ראובן לשמעון 20 זוז בלבד. וזהו ששנינו תם במועד משלם במותר חצי נזק. כלומר שראובן בעל התם משלם לשמעון חצי נזקו בניקוי הנזק שחייב לו שמעון. היינו 50 פחות 40. וכן שני אנשים שחבלו זה בזה משלמים במותר נזק שלם. כמו שביארנו במועדים שהזיקו זה את זה, שכן אדם מועד לעולם. אדם במועד, אדם שחבל בשור מועד הוא מועד באדם, ושור מועד שחבל באדם משלם במותר נזק שלם כדי שני מועדים שהזיקו זה את זה. אדם בתם ותם באדם, אדם שחבל בשור תם והתם חבל באדם, אדם בתם, אם האדם חבל בתם יותר ממה שהתם חבל בו, משלם במותר נזק שלם. שהאדם מועד לעולם. תם באדם, אם התם הזיק את האדם יותר ממה שהאדם הזיק אותו, משלם בעל התם במותר חצי נזק. רבי עקיבא אומר, אף תם שחבל באדם משלם במותר נזק שלם. שרבי עקיבא סובר, תם שנגח את האדם משלם נזק שלם. בגמרא מבואר תם מחלוקתם של תנא קמא ורבי עקיבא, שנאמר, או בן ניגח או בת ייגח כמשפט הזה יעשה לו. לא. מפרש תנא קמא, כמשפט שור בשור, כך משפט שור באדם. מה משפט שור שחבל בשור תם משלם חצי נזק ומועד משלם נזק שלם? כך שור שחבל באדם תם משלם חצי נזק ומועד משלם נזק שלם. ורבי עקיבא מפרש כדין שור המועד אמור בסוף העניין שלפני כן, שבשני הפסוקים האחרונים מדובר בשור המועד, ומוסיפה התורה ללמד שאם שור הזיק אדם כמשפט הזה של שור מועד שמשלם נזק שלם יעשה לו לכל שור הנוגח את האדם, ואפילו הוא תם שישלם נזק שלם. בכל מקום אף לדעת רבי עקיבא אין התם משלם אלא מגופו, שרבי עקיבא דורש יעשה לו מגופו, והלכה כתנא קמא שתם החובל באדם אינו חייב לשלם אלא חצי נזק. משנה ת' שור שווה מנה שנגח שור שווה 200, ואין הנבלה יפה כלום נוטל את השור. שור שווה 200 שנגח שור שווה 200, ואין הנבלה יפה כלום. אמר רבי מאיר, ועל זה נאמר, הוא מחרו את השור החי וחצו את כספו. אמר לו רבי יהודה, וכן הלכה, קיימת ומחרו את השור החי וחצו את כספו, ולא קיימת וגם את המת יחצון. ואיזה? זה שור שווה 200 שנגח שור שווה 200, והנבלה יפה 50 זוז, שזה נוטל חצי החי וחצי המת, וזה נוטל חצי החי וחצי המת. שור תם שווה מנה. ביאור משנת ת', שור תם שווה מנה 100 זוז, שנגח שור שווה 200 זוז, ואין הנבלה יפה כלום, שמת השור שנכבל, ונבלתו אינה שווה כלום, נוטל הנזק את השור שנגח, שהתם משלם חצי נזק מגופו, והרי שוויו של זה כחצי נזקו. שור שווה 200 זוז, שנגח שור שווה 200 ואמיתו, ואין הנבלה יפה כלום, והרי חצי נזקו כחצי שוויו של השור המזיק. אמר רבי מאיר, על זה נאמר, ומחרו את השור החי וחצו את כספו. כלומר, בכגון זה הכתוב מדבר, הוא בא ללמדנו שמוכרים את השור החי והנזק והמזיק חולקים ביניהם את כספו, ונמצא הניזק מקבל חצי נזקו. אמר לרבי יהודה לרבי מאיר, וכן הלכה, באמת ככה הלכה, שמשלם המזיק לניזק 100 זוז שהם חצי נזקו.
אבל לא בכגון זה מדבר הכתוב, שהרי לדעתך קיימת, ומכרו את השור החי וחצו את כספו, ולא קיימת, וגם את המתי חצון. לא, פירשת רק את חצי הראשון של הכתוב, ומכרו את השור החי וחצו את כספו. אבל לא פירשת את חצי האחרון, וגם את המת יחצון. ואיזה שור הוא אמור בתורה? זה שור שווה 200, שנגח שור שווה 200, והנבלה יפה 50 זוז, ונמצא הנזק 150 זוז, שזה נוטל חצי החי וחצי המת, וזה נוטל חצי החי וחצי המת, אנו שכל אחד מקבל 125 זוז, ונמצא כל אחד מפסיד 75 זוז, שהם חצי הנזק. בגמרא מבואר שלדעת רבי מאיר בא כתוב, וגם את המת יחציון, ללמד פחת שפחתה מיתה מחצין בחי, כלומר שהנבלה אינה שייכת אלא לנזק בלבד, ואין בכלל חצי הנזק אלא מה שנפחת השור בשעת מיתה, ואם פחתה הנבלה משעת מיתה עד שעת העמדה בדין, הפחת של הנזק הוא. ואף רבי יהודה סובר כן, ולא נחלקו רבי יהודה ורבי מאיר אלא בשבח נבלה, כגון שבשעת מיתה לא הייתה שווה כלום, ואחר כך נתייקרה, כשלדעת רבי מאיר אף שבח נבלה כולו של הנזק כדין פחת נבלה, וזו שאמר רבי מאיר במשנתנו, על זה נאמר ומכרו את השור החי וחצו את כספו, כלומר שצריך המזיק ליתן לנזק דמי חצי נזקו מדמי השור החי, ואינו מנקה לו כלום בעת השבח שהשביחה הנבלה. ורבי יהודה סובר שאף המזיק נוטל בחצי שבח הנבלה, וכשבא לשלם לנזק דמי חצי נזקו, מנקה לו חצי שבח שהשביחה הנבלה משעת מיתה עד שעת העמדה בדין, וזה שמפרש רבי יהודה את הכתוב, וגם את המת יחצון, שזה נוטל חצי החי וחצי המת, וזה נוטל חצי החי וחצי המת, כלומר שחולקים ביניהם את השבח שהשביח המת, והלכה כרבי יהודה. משנה יוד. יש חייב על מעשה שורו ופטור על מעשה עצמו. פטור על מעשה שורו וחייב על מעשה עצמו. שורו שבייש פטור, והוא שבייש חייב. שורו שסימא את עין עבדו והפיל את שינו פטור, והוא שסימא את עין עבדו והפיל את שינו חייב. שורו שחבל באביו ובאמו חייב, והוא שחבל באביו ובאמו פטור. שורו שהדליק את הגדיש בשבת חייב, והוא שהדליק את הגדיש בשבת פטור, מפני שהוא מתחייב בנפשו. ביור משנה י' יש חייב על מעשה שורו ופטור על מעשה עצמו. פעמים אדם חייב על מעשה שעשה שורו, ופטור על אותו מעשה כשעשהו הוא עצמו. פטור על מעשה שורו וחייב על מעשה עצמו. ויש גם להפך, שפטור על מעשה שעשה שורו, ואם הוא עצמו עשה אותו מעשה, הרי הוא חייב. כיצד? שורו שבייש, שגרם בושה לאדם, פטור מן לשלם בושת, והוא הדין לשאר התשלומים, חוץ מנזק. כמו ששנו, זה חומר באדם מבשור, שהאדם משלם נזק צער, ריפוי, שבת ובושת, ושור אינו משלם אלא נזק. ולמדים זה ממה שנאמר, ואיש כי ייתן מום בעמיתו, ודרשו איש בעמיתו, ולא שור בעמיתו. והוא שבייש חייב. בגמרא מבואר שלפיכך נקטה משנתנו דווקא בושת, כדי להשמיענו שחיובו של האדם בבושת הוא בדומה למעשה שורו. מה שורו מתכוון להזיק ואין מתכוון לבייש, אף הוא אם מתכוון להזיק, אף על פי שלא נתכוון לבייש, חייב גם על הבושת. שכל שנתכוון להזיק, הרי הוא כמתכוון לבייש. שורו שסימא את עין עבדו והפיל את שינו פטור, כלומר שאינו חייב לשחרר את עבדו. והוא שסימא את עין עבדו והפיל את שינו חייב לשחררו, שנאמר וכי יקה איש את עין עבדו או את עין עמתו ושיחתה לחופשי ישלחנו תחת עינו. ואם שן עבדו או שן עמיתו יפיל לחופשי ישלחנו תחת שינו.
שורו שחבל באביו ובאמו של בעליו חייב בתשלומי נסקם, והוא שחבל באביו ובאמו פטור מן התשלומים, לפי שהמכה אביו או אמו ועשה בהם חבורה חייב מיתה, ואין אדם מת ומשלם. שור שהדליק את הגדיש בשבת חייב חצי נזק. שמכל מקום משונה הוא שאין דרכו להדליק גדיש, והוא שהדליק את הקדיש בשבת פטור מתשלומים, כפי שהוא מתחייב בנפשו שחייב מיתה על חילול שבת. בגמרא מבואר שאפילו עשה כן בשוגג, אף על פי שבכגון זה אינו חייב מיתה, הואיל ובמזיד ובהתראה חייב מיתה, ואין אדם מת ומשלם, לפיכך אף בשוגג פטור מתשלומים. דבר זה למדים מן הכתוב, הוא מכה בהמה ישלמנה, הוא מכה אדם יומת. מה מכה בהמה? לא חילקת בין שוגג למזיד, בין מתכוון לשאין מתכוון לפוטרו ממון, אלא לחייבו ממון. אף מכה אדם לא תחלוק בו בין שוגג למזיד, בין מתכוון לשאין מתכוון לחייבו ממון, אלא לפוטרו ממון. ומכאן נקטה המשנה שורו שהדליק את הגדיש בשבת, אף על פי שבשור אין הבדל בין שבת לחול, שכן המשנה באה להשמיענו שהאדם המדליק גדיש בשבת דינו לעניין פיתורו מתשלומים כדין השור לחיובו בתשלומים, היינו אפילו עשה בשוגג. משנה י' שור שהיה רודף אחר שור אחר בהוזק, זה אומר שורך הזיק, וזה אומר לא, כי אלא בסלע לקה, המוצא מחברו עליו הראיה, היו שניים רודפים אחר אחד. זה אומר שורך הזיק, וזה אומר שורך הזיק, שניהן פטורים, אם היו שניהן של איש אחד, שניהן חייבים. היה אחד גדול ואחד קטן. הניזק אומר, הגדול הזיק, והמזיק אומר, לא, כי אלא הקטן הזיק. אחד תם ואחד מועד. הניזק אומר המועד הזיק, והמזיק אומר לא כי, אלא התם הזיק, המוציא מחברו עליו הראיה. היו הניזוקים שניים, אחד גדול ואחד קטן, והמזיקים שניים, אחד גדול ואחד קטן. הניזק אומר הגדול הזיק את הגדול והקטן את הקטן, והמזיק אומר לא כי, אלא הקטן את הגדול והגדול את הקטן. אחד תם ואחד מועד. הניזק אומר המועד הזיק את הגדול והתם את הקטן, והמזיק אומר לא כי אלא התם את הגדול והמועד את הקטן, המוציא מחברו עליו הראיה. ביאור משנה י' שור שהיה רודף אחר שור אחר, כגון שורו של ראובן שהיה רודף אחר שורו של שמעון, והוזק שורו של שמעון. זה אומר, שמעון אומר לרובן, שורך הזיק את שורי וחייב אתה בתשלומי הנזק. וזה אומר, ורובן טוען, לא כי, לא, לא כי, לא כן הדבר, אלא בסלע לקה, מתחכך היה שורך בסלע ונפצע. המוציא מחברו עליו הראיה. הבא להוציא ממון מחברו, עליו להביא עדים לתביעתו. ילקח על שמעון להביא ראיה ששורו הוזק על ידי שורו של רובן. וכל זמן שאין לו עדים, אין ראובן חייב לשלם לו. יש מפרשים שמשנתנו בא להשמיע שאף על פי שיש רגליים לדבר ששורו של ראובן הזיק את שורו של שמעון, שראו רודף אחריו, מכל מקום אין אומרים שהוא הזיקו. ואפילו שמעון טוען טענת ברי, ששורו הוזק על ידי שורו של ראובן, וראובן טוען טענת שמה. אולי לא כן הדבר, אולי בסלע לקה, שכן מצינו במסכת כתובות, אלא אומרים המוציא מחברו עליו הראיה. ועוד יש לדייק ממשנתנו, שאף אם ראובן מודה ששורו של שמעון לקה בסלע מחמת שורו שרדף אחריו, ונמצא שהוא גרם להזיקו, מכל מקום פטור, ומכאן שגרמה בנזיקין פטור. היו שניים רודפים אחר אחד. היו שני שברים של שני בני אדם, רודפים אחר שור אחד, כגון שורו של ראובן ושורו של לוי, רדפו אחר שורו של שמעון, אף על פי שיש עדים שהוזק על ידי אחד מהם, אלא שאינם יודעים שורו של מי הזיקו. זה אומר ראובן אומר ללוי, שורך הזיק את שורו של שמעון, וזה אומר שורך הזיק, ולוי טוען ששורו של ראובן הזיקו, שניהן פטורין, שכל אחד מהם דוחה את תביעתו
של שמעון ואומו. הווה ראיה ששורי הזיק והשלם. אם היו שניהן של איש אחד, אם שני השברים שרדפו אחר שורו של שמעון היו של איש אחד, כגון של ראובן, שניהן חייבים. בגמרא מבואר כגון של שניהם תמים, והם לפנינו, וכיוון שאין אתה משלם אלא בגופו, בא המשנה להשמינו ששמעון גובה את חצי נזקו מבין שניהם, היינו מגופו של הפחות שמשניהם. אבל אם עבד אחד מהם, פטור ראובן מלשלם לו, שיכול הוא לומר לשמעון, השור שעבד הוא שהזיק, ואין אתה משלם אלא מגופו. היה אחד גדול, אחד משני השברים של ראובן שרדפו אחר שורו של שמעון היה גדול, והיה בגופו כדי תשלום חצי הנזק, ואחד קטן שלא היה שווה כדי חצי הנזק. הניזק אומר הגדול הזיק את שורי, ויש בו כדי לשלם לי את חצי נזקי, והמזיק אומר לא כי אלא הקטן הזיק, וכך אותו או את דמיו, והשאר תפסיד. או שהיה אחד תם ואחד מועד, אחד משני השברים של ראובן שרדפו אחר שורו של שמעון, היה תם ואחד היה מועד, הניזק אומר שמעון טוען, המועד הזיק, וחייב אתה לשלם נזק שלם, והמזיק אומר וראובן טוען, לא כי אלא התם הזיק, ואיני חייב אלא חצי נזק, המוציא מחברו עליו הראיה. וכל זמן שלא הביא ראיה, אינו יכול לגבות מראובן כלום, ואפילו דמי קטן או דמי תם, שעודה לו עליו אינו נוטל, שכן הטוען את חברו חיתים ועודה לו בסעורים, פטור אף מדמי סעורים. ואף כאן הרי שמעון תובע את הגדול או נזק שלם, וראובן מודה לו בקטן או בחצי נזק מגופו של תם, ורמי מניזק תפס כשיעור מה שהודה לו המזיק, אין בו צין מידו. בגמרא מבואר שאם הניזק טוען טענת שמע והמזיק טוען טענת ברי שנמצאת צביעת הניזק כלולה בהודעת המזיק, המוציא מחברו עליו הראיה, וכשאין לניזק ראיה משלם המזיק על כל פנים כמו שאמר. היו הניזוקים שניים, אחד גדול ואחד קטן, והמזיקים שניים, אחד גדול ואחד קטן, כגון ששני שברים של ראובן הזיקו שני שבריו של שמעון. היו שני השברים של ראובן וכן של שמעון, אחד גדול ואחד קטן, ואין יודעים מי הזיק את מי. הניזק אומר הגדול הזיק את הגדול, והקטן את הקטן, ויש בכל אחד כדי תשלום חצי נזקו. והמזיק אומר לא כי אלא הקטן את הגדול והגדול את הקטן, ואין בקטן כדי תשלום חצי נזק של הגדול. הוא אחד תם ואחד מועד, ששני השברים של ראובן היו אחד תם ואחד מועד, והם הזיקו את שני שבריו של שמעון שהיו אחד גדול ואחד קטן. הניזק אומר המועד הזיק את הגדול והתם את הקטן, וחייב נזק שלם של הגדול וחצי נזק של הקטן מגופו של התם. והמזיק אומר לא כי אלא התם את הגדול והמועד את הקטן, ואיני חייב אלא חצי נזק של הגדול מגופו של התם ונזק שלם של הקטן. המוציא מחברו עליו הראיה, שאם אין לו ראיה המזיק פטור מלשלם אפילו כמו שהודה, אלא שאם הניזק תפס כשיעור מה ש הודה לו המזיק, אין מוציאים מידו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.